אוי, זו שירה פה והנפלאות שעשית לאבותינו שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. יאללה סמגניות. I have a little dream. חושך לגרש. מה זה חנוכיה? בידינו. או! לא, זה לא עכשיו. הלו, כנס למוזה. מוזה. תעשו מעגל מסביב. שואה! אותו דבר. טוב, לא יודע מה איתכם, אני הולך לסופגניות. רגע, שזוי לא צילמתם. אוי, זוי לא צילמנו. שאלה עוד 20 שנה, הרי זה לילדים. זוי? מה נראה לך שקורה פה? לא, אתה צריך להכניס. אלא לראותם בלבד. אני מפחדת מהמכשיר. ביי. תסתכלי למצלמה.